שני רבי תוקפי. רבי יהודה לוי, עניין אלוקי, הסגולה אלוקית, ועוד הרבה גדול עולם. עיין הספר, שיחות הרב צודה, סגולת ישראל, שהוא מביא עשרה, לא יודע, הרבה הרבה גדולי עולם. הכרך הזה, שלא זוכר איזה מספר זה, הוא חריג. מה? זה. הוא חריג מכל הכרכים. כל הכרכים הם אסופה של שיחות הרב צודה. הכרך הזה זה רצף שיחות על אותו נושא. כלומר, הוא ראה בזה עניין ונתן רצף שיחות. וקרא לזה קורס מקוצר מסגולת ישראל. כלומר, כל הכרך זה קורס מקוצר. קורס ארוך זה 10 כרכים, 50 כרכים, אני יודע כמה. אז יש סגולה צפונה. אבל כמובן, וזה הנושא השלישי, זה לא מספיק שתהיה צפונה, צריך שתתגלה. זה באיגרת המפורסמת תקנ"ה, איגרת תקנה, הסגולה והבחירה. הסגולה צריכה להתגלות על ידי הבחירה. אבל אם אין סגולה, אין מה לגלות על ידי הבחירה. אם אין לך כישרון למוזיקה, כל השיעורים לא יעזרו. אבל אם יש לך כישרון למוזיקה, ואתה לא מתאמן, הכישרון נשאר רדום. אז איך להאיר את הקדושה הצפונה? מה התרופה? תשובה, התרופה היא ההשתדלות, המאמץ, הצמאון. מה שאדם מקבל חינם הוא מזלזל, הוא נרדם. מה שאדם מתאמץ הוא מעריך. ולכן הקדוש ברוך הוא ברא עולם שבו צריך להתאמץ. להתאמץ, ללכות תורה, למצוות וכו'. וזה התאם. בעצב תלדי בנים. זה לא דבר קל הריון. לפעמים אישה היא בהריון 9 חודשים על הקרשים. סבל. וגם לידה, לפעמים זה מאוד קשה. וגם הרק, רטינו, הוא בוכה בסוף לטפל. למה כל זה? כדי שתתאהב בו. ובלי זה היא לא הייתה מתאהבת בו? לא. לא. מה נעשה? לא, אני מדבר, לא מדבר על שרה אימנו. מדבר על אנשים כמוני. זה טרטור, זה בלבול מוח. הייתה זורקת אותו מאחורי אחד השיחים. הוא מפריע. הוא מפריע לחיות התינוק. וכן הלאה. ולכן, כיוון שההיריון הוא קשה, היא מתאהבת בו. אז היא מוכנה להיריון, אז היא מתאהבת עוד יותר, אז היא מוכנה ללדת, מתאהבת עוד יותר, וצריכה להנהיג, מתאהבת עוד יותר. והאבא, שלא עובר היריון ולידה, הוא אוהב את התינוק פחות? נכון, נכון. לצערנו נכון. התינוק בוכה בלילה. אומרת אשתו, התינוק שלך בוכה. הוא צודק. היא השקיעה 9 חודשים, הוא לא השקיע כל כך הרבה.
הוא לא מעוניין, הוא לא דואג, הוא לא מטפל בילד. לא אומר כולם, אבל הרבה. הוא גם לא רוצה שאשתו תלד. היא רוצה עוד ילדים, הוא לא רוצה, זה בלבול מוח. יש מספיק בלגן בבית. הוא לא רוצה ילדים. הם מעצבנים אותו. כי הוא לא השקיע. מה שאדם מתאמץ, משתדל, שמח, הוא אוהב. כשהייתי קטן פעם ראיתי תיאטרון רחוב, קראו לזה תיאטרון וודוויל. עברתי תיאטרון הזה. אז יש בחור, הוא מאוהב בבחורה, אבל האבא לא רוצה לתת אותה. אז מה הוא עושה? סוחר שלושה רוצחים שמתנפלים על האבא, ואז בדיוק במקרה הוא מגיע לוחם במסירות, מבריח את שלושת הרוצחים. אז האבא מאוד מכיר לו טובה, נותן לו את ביתו או לא, כי לפעמים האדם לא מכיר טובה. קוראים לזה שנאת המיטיב. אתה עושה טובה למישהו, במקום להודות לך, הוא מציק לך. אז הבחור הבא, או אותו בחור, לא משנה, יש לו תרגיל אחר. הוא סוחר שלושה רוצחים שמתנפלים עליו. ואז במקרה, בדיוק כשהאבא מתקרב, והוא לוחם ומבריח שלושת הרוצחים. ואז הוא מתאהב בבחור. כי הוא מסר נפשו בשבילו, אז הוא נותן לו את ביתו. פסיכולוג אחד בגרוש בתיאטרון רחוב, אבל זה גם אמת, הדבר הזה. הוא אוהב, זה שהוא נתן. לפעמים מי שנותן לא אוהבים אותו. היה רב, היה עוזר להמון אנשים. אדם היה אומר, תודה רבה הרב, עזרת לי, תודה רבה. הרבנית הייתה נותנת לו שקית עם אבנים קטנות. מה זה? כל מי שבעלי הרב עוזר לו, זורק עליו אבנים. אז אם זה לא יפריע לך, תזרוק רק אבנים קטנות, בסדר? לצערנו, זה אמיתי. טוב. אם כן. מה ההיגיון שעומד מאחורי זה? אחורי זה. להפריע, להציג למתים. שנאת המתים. כי אני לא רוצה להיות חייב למישהו. אם מישהו עשה לי טובה, אני מרגיש פחות ממנו. אז זה פוגע באגו שלי. שאני חייב לו. אני יותר חשוב ממנו. חייב לו, זה מעצבן, להודות, זה חוזר לאני. האדם הוא יצור מורכב, הוא גם עם יצר טוב, גם עם יצר רע, גם הנפש האלוקית, גם הנפש הבהמית. גם הצלם אלוקים שבאדם, גם החיה שבאדם. זה דברים חריפים מה שאמרנו. שהאמא תיקח את התינוק תזרוק אותו. זה הרב קוק כותב. שהוא מפריע, ההיריון מפריע, וגם כשהוא נולד, הוא מפריע. תיקח את התינוק. תשים אותו בסל, לא יודע, מול הכנסייה, ושמישהו ייקח. יש שלא רוצים לקחת את הילדים ממחלקת יולדות. במיוחד אם הוא נולד בעלמום. פעם הייתי
אחד צעק, כעס. לא רציתי בן, לא רציתי בת, רציתי בן. שישאר, שישאר פה. אמר הרופא, תראה, לאמא יש שני כרומוזומים Y, לאבא יש כרומוזום X, כרומוזום Y. אם זה X זה בן, אם זה Y זה בת. זה בגללך. טוב, אז אני אקח. הוא לא רוצה כי זה בת. זה מטורף לגמרי. ויש הם אשרים את הילד. לפעמים זה בלית ברירה. האמא כל כך ענייה בעולם. היא לא יודעת איך לטפל בילד. אז היא מפקירה אותו. אחר כך היא אוכלת את עצמה. הייתי קטן, ראיתי סרט. וזה הסרט הכי יפה של צ'רלי צ'פלין. זה קיד. You know, זה קיד. תכתוב, זה קיד. תראה לי אשתך. זה... היא אין לה כסף, אין לה כלום. אז היא משאירה את הקיד. אחר כך היא מתחרטת. אבל הוא כבר לא נמצא. מישהו מאמץ את הילד. טוב, בקיצור, אז מה שמעורר זה ההשתדלות והצמאון. לכן הגמרא זה קשה, לכן הצמאון. כמובן זה לא מספיק צמאון ולא לעשות כלום, לא להתאמץ. כמובן זה לא מודרני, כן. הזכרנו כמה פעמים. אחת מהמחלות של הנוער במערב, עצלנות. עצלן באופן חולני. טוב, הלאה. ומזה נראה מה הרב הוא כוח הגילוי של התשוקה לדברי תורה המתגלה בפועל על ידי הנדידה והגלות לשתות בצמא את דבריה. הצמאון מתגלה בפועל על ידי המאמץ. אחרת מזלזלים. לפעמים אומרים לי, אתה מוכן לתת שיעור לחברה האלה האלה. אני אומר, זה אמת, אני לא יכול לנסוע למרחקים שיבואו. אבל גם אם יכולתי לנסוע, אולי הייתי צריך לומר שיבואו, שיתאמצו. אחרת, מה? אני בא, עושים טובה, מקשיבים, טוב, הוא אמר, טוב, וזה. עושים לי טובה, כאילו אין לי מה לעשות בחיים. הוא מתאמץ, הוא בא, הוא רוצה. זה מגלה את הצמאון הפנימי. מתאמץ, כן. זה כמו מה שהרמח"ל אומר, שעל ידי שאדם מורץ למשהו, זה מעורר את הזריזות. הוא שם אומר שהזריזות החיצונית מעוררת את הזריזות הפנימית. נכון, באופן מלאכותי. אבל פה אנחנו מדברים שאדם אין לו, אז הוא חייב להתאמץ. מתוך כך מתעורר את התשוקה. אומרים אנשים מתחתנים לפני החתונה, הרגש עולה יורד, עולה יורד, עולה יורד. ככה זה על פי רוב. אז אנשים נבוכים. לא. הרגש ייבנה אחר התונה. איך? בזה שהשני ייתן לו? לא. בזה שאתה תיתן לו. בזה אתה תתאהב לו. שאתה תיתן לשני. והחתונה אין הרבה מה לתת. הבנו. ומזה נראה מה נגיד. כי התשוקה נובעת מעומק לב.
אתה מרגיש את נועם התורה. מה שהוא יותר נסגר מכל יקר שאוכל להתכנס בפה ולשם. אנחנו רוצים שאנשים ילמדו תורה. אז איך נעשה? הם לא ירצו. אז צריך לעורר את התשוקה ללמוד תורה. נסביר להם כמה זה חשוב תורה. זה טוב מאוד. כבר בספרים, מסבירים, ספר אורות התורה, ולפני כן, ספרים של גדולי עולם, על נתיב התורה למהר"ל, ועוד. אבל בזה אתה מסביר ערך התורה. אתה לא מסביר את המתיקות שבלימוד. כי אפשר להסביר מתיקות. זה טעים, התה, הזה, בטעם כי נמון ודבש, גרין, תיירות, כן. תסביר לי את הטעם. אני לא אסביר טעם. צריך לטעום. אי אפשר להסביר. אותו דבר מתיקות התורה. אי אפשר להסביר מתיקות התורה. אפשר רק לטעום. ויש פה דבר. שעוד לפני שהוא לומד, הצמאון אל התורה, זה מביא מתיקות התורה. זה פעם קראתי, לא זוכר איפה. בא רב גדול לבקר רב אחר גדול, אז הוא אמר לו איזה דבר תורה, והוא אמר לו, והוא אמר לו, והוא אמר לו. וזה היה כל כך מתוק, שמרוב מתיקות עמדו על סף להתעלף. סכנת נפשות. ונס נרדסה הרבנית ואמרה, הארוחה מוכנה. הצילה אותם שלא ימותו מרוב מתיקות. כן. כמו אדם שהוא שותה יין, אז כשהוא שותה יין, זה לא מרווה את הצמאון. זה מגביר את הציון, אז הוא שותה עוד יותר, עוד יותר, עוד יותר, זה מגיע לסכנת נפשות, אז גם לימוד תורה זה ככה, לא, זה סכנת תורה. טובים דודיך מיין, אדם לומד תורה יש לו יותר צימון, לומד עוד יותר צימון, עוד יותר, עוד יותר, זה לא נגמר, הדבר הזה. וזה אי אפשר להסביר, צריך שיתאם, אבל הוא לא רוצה לטעום. אז יש פה מעגל קסמים. זה כמו שהסבתא אומרת לנפת, תאכל את המחה, לרצה אליי מרה. זה טעים, נהל על טעים. בוא תעשה טובה לסבתא. כפית אחת משני סבתא, טוב. אוכל כפית אחת. אומר כל המרה. צריך לטעום. טעמו ראו כי טוב השם. אבל לא רוצה לטעום. אז אפשר לתת לו טעם מקדים על ידי הצמאון, על ידי העמל שהתורה היא רחוקה. אבל אם אין לו צמאון הוא לא ילך רחוק. נכון, גם זה יכול להיות. כן, כן. אז הוא נקרא מבקש השם. איך כתוב? על יראת השם, החפצים ליראה את שמך, אתה ירא השם, לצערי לא, אבל אני חפץ ליראה את השם, הוא חפץ, זה החפץ ליראה את השם, זה כבר יראת השם, הייתי רוצה להיות יראה השם, הייתי רוצה להיות, זוכרים את הבן אדם שעלה חצי שנה לישיבה ברגל, חצי שנה חזור ולמד יום אחד ורב אחד יומה. אז להגו, לא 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 לא, אמר הרב, הוא תלמיד יום אחד, מה זה שווה יום אחד? מה לשהוא השקיע? ויש סיפור מוספר ש
שלי הקטן ששרתי את השם. פסקי שלמה. היה אדם אחד, מישהו שאל על מה אפשר לעשות סעודת סיום. אמרתי, היה אדם אחד למד בישיבה, מצא חן בעיניו, רצה ללמד גמרא לאבא שלו. אבל אבא שלו ממש אין לו ראש, אבל הוא מאוד התאמץ. אז הוא הצליח ללמד אותו דף אחד, אבל אבא לא הבין כלום. אז האבא התאמץ וחזר על הדף הזה 3 שנים. אחרי 3 שנים הבין את הדף. אמר, אני עושה סעודת סיום. אמר הבן, סעודת סיום על דף אחד? כן. שאל את הרב פיינשטיין. אמר הרב פיינשטיין, כן. ואני אבוא לסעודת הסיום על דף אחד. נכון, זה לא הרבה דף אחד. אבל הוא התאמץ. הוא השקיע. עמל 3 שנים. אין לו ראש בשביל הדבר המנוסה. אז הצמאון, יש מאמר של הרב קוק, מאמר האריה, הצמאון לאל חי. אז את הנועם אי אפשר להסביר בפה ולשון, אי אפשר, כי התשוקה נובעת מעומק לב, אמרתי לבנך, כי תשוקת הנפש ובת הנשמה הורגת מדברי אלוקים רעים. אין לך ניסה במושג של ביטוי שפתיים. אי אפשר לבטא את זה בפה. אי אפשר לבטא כל דבר בפה. אתה לא מצליח לבטא בפה כל מה שאתה חושב. ואתה גם לא מצליח לחשוב כל מה שיש לך לפני. וגם מה שאתה מבטא בפה, אתה לא מצליח שהשני יבין. אז יש 4 פירוטים. ממה שיש קודם המחשבה למחשבה, מהמחשבה לדיבור, קודם מחשבה, מחשבה, דיבור, ומה שהאדם מבין. 4. לכן, מתוך 1,000 שיש לי לפני המחשבה, יש לי 100 במחשבה, 10 בדיבור, 1 מה שהוא תפס. לכן ללמד זה לאלף 1 מ-1,000. ככה כותב הרב קוק בספר שכחתי את השם. רשמי. ללמד זה 1 מ-1,000. כי יש כל פעם בלי פירוד. כן, מה רצית לשאול? נגיד היום מה שמנסים לעשות כל סרטונים של תורה ולהפיץ, זה אומר שזה לא עושה כלום, כי זה אין מה לעשות. אז מה כן הפתרון? לא לעשות. התשובה והשאלה. לא לעשות. פשוט אני חושב המהרש"ל, היו בישיבה תלמידים עשירים מאוד. הם המציאו לעצמם שולחן לימוד עגול עם בסיס שיכול להסתובב. הבנתם? פה הגמרא, פה השולחן ארוך, פה, לא השולחן ארוך, עוד לא היה, פה הרמב״ם, פה הגמרא. ככה הוא מסובב. הוא אמר, לא, צריך להתאמץ, לריב, לסימאל, וזה, זה לא טוב, זה לא טוב. התנגד לדבר הזה. צריך להתאמץ. כל הסרטים, כל הזה, כל הזה. זה בגלל שאנשים עצלנים. יש ישיבות, כל תלמיד יש לו מחשב במקום הישיבה כדי להקל עליו. לא. מי אמר סרטים? לא צריך. לא, אבל זה יעזור כדי להבין ולמצוא, אל תדעת. הרב דוד כהן שם, הוא יודע יותר טוב מ-50 מחשבים. העמל, אבל מחשב אני מוצא את זה מיד, אל תמצא מיד, תחפש.
זה אבל מה נעשה? זה נכנעים לעצלנות. אז אחר כך זה עושה אנשים שהם במדרגה ירודה באוניברסיטאות, במדעים, הם במדרגה ירודה. הם לא רגילים להתאמץ, לפתור בעיות. אבל צריך להיות יצירתי, צריך להמציא דברים. לא. הם רגילים שהכל יקרה. לא, טוב. בואו נתקן עכשיו את העולם. בלימוד, לדוגמה, עזרים, רשות אשתיהם, דף לאומי, כל הדברים האלה, רץ למשנה, כל הסדרים האלה, בסוף הם יוצאים תשוקה. כי אנשים באים, מתמידים, לומדים תורה, הם מתחברים לתורה. זה צריך לראות את זה כהדרכת ביניים. אתה אומר לילדים, תבואו לחוג תהילים, תבואו סוכריה. אבל אחר כך צריך ללמוד. הרמב"ם מסביר את זה בהקדמה בפרק ח'. קודם נותנים סוכריות, אחר כך נותנים בגדים, אחר כך כבוד, אחר כך כסף, כבוד. אי אפשר ככה להתקע בזה. הכל יהיה קל. ארבע נהרות: גיחון, פישון, פרת, חידקי. הכי גרוע ספר הזוהר הזה זה גיחון. הוא מגחך את כל דבר, הוא ציני, שטויות. מעל זה חידקל, חי וקל. אוהב שהכל יהיה קל, לייט, זה יותר טוב מגיחון. שומר מצוות, דרגות, איך קוראים לזה? רצף, דתי רצף. חצי, רבע, שליש, שומר שבת, אבל לשלוח אס-אמס בשבת, איך אפשר בלי להסתכל סוף לצפתי לזה. אז חי זה קל, חיל חי זה קל. אחר כך, פרט. זה פרט, פרור. לטפל בילדים, זה, זה כבר מדריד יותר גבוה. למעלה. פי שונה, פי שונה, ושלומד, שונה, חוזר על הלימוד, חוזר על הלימוד, חוזר על הלימוד. זה כזוח מסביר, דרוש כזה. אז אתה מדבר על החי קלוטל, ודאי יותר טוב מהגיחון. אפשר לסבור את זה שלבים בחיים, כי בישיבה אפשר לדבר על אפשר לחיות באמת את המדרגה הזאת, אבל בסוף אדם נמצא בכל מיני מצבים בחיים של עבודה, של צבא, לימודים, כל אחד. הלימוד הזה במדרגה הזאת הוא קשה גם אותו. נכון, אז אמרנו, הרב אומר שם בהגדל גל חלק, שלבים, אבל זה אי אפשר לעשות מזה אידיאל סופי וחזות הכל, יש שלבים. תקבל פרז וזה, נצטרך נעים, נצטרך נחמד, מה נעשה? אבל האידאל זה העמל. וגם אם זה עדיין יש לו נועם מן העמל, שובר את הראש, הבין, גם ילד קטן, גם ילד קטן בגן, הוא אוהב להתאמץ. נעשה ככה, ככה. מי שהמציא את הגנים זה המצאה חדשה, 100-200 שנה, לא זוכר, גרמני אחד, שרובל, בעברית שרבל, בגרמנית שרובל, הוא המציא את הגנים. הוא אמר, מטרת הגן
היא להוציא מן הילד את האלוקי שלו. בשביל גרמני הרבה. היו גרמנים שהיו הוגים גדולים, ואמרו דברים נפלאים. אבל כל קשר ביניהם והעם הגרמני נקחים בהחלט. אז הוא אמר, ואיך נעשה את זה? הוא אמר, על ידי משחקים. אבל לא משחקים פסיביים טיפשים. משחקים של יצירה, של מאמץ. אנחנו חייבים להמציא משחקים. שילד יתאמץ ויגלה את האלוקי שלו. הוא קטן, מה אתה רוצה? שילמד תנ"ך וזה. אחר כך, התלמידים של שרוגל, הם שינו את פני אדם. בלית ברירה, לא בגלל שלא האמינו ברבם. עשו מהגן שמרטפות, שגם זה דבר גדול. האמא יכולה לעבוד, איפה לשים את הילד, והכנה לכיתה א'. אחרי את הילד מגיע לכיתה א', לא יודע לקרוא, לא יודע כלום כלום. זה שמרטפות והכנה לכיתה א'. אבל אצל שרובל זה היה אידאל של הגן. והאמת צריכה להיאמר שהרבה גנים עד היום הם בנויים ככה. זה תלוי בגננת. מה, איך היא בונה את הגן? נכון, אז גם ילד קטן, הוא אוהב להתאמץ. אם אתה נותן לו הכל מן המוכן, בלי מאמץ, הוא מתנוון. הילד הקטן, בגיל הגן, בגיל 3. אבל אתה צודק, מה, האדם הוא לא רוצה. נעשה לו את זה, מעניין. זה לא בטוח שזה יעורר את הנועם ואת הצמאון, כי חסר לו המאמץ. ההשקעה, הוא לא נתן. בוא נתקדם. וכן, אין אור לגודל מעלת עצם התורה של ההליכה מעיר לעיר, מלמינה למלמינה, ללמוד תורה. התורה חסר, זה לא במקרה. והשם סידר ככה. זה כמו שרבינו סידר ככה. קח את האוהל, תתאמץ. וגם השם סידר ככה. המורה על חמדת הנפש הפנימית לאהבת השם ודבר קודשו. זה מעורר את האהבה. המאמץ. ההשקעה מעוררת התשוקה. כי מצד, למה? למה לא על ידי הלימוד? כי מצד עצם מצוות התורה מתגלה בכל עניין ודיבור של עסק בתורה, רק פרט אחד מאוחד בעניינו. כלומר, כשאני לומד תורה, למדתי דבר אחד, הלכה אחת, רעיון אחד, בסדר, אני לא... אז אני מתאהב בדבר אחד. הרש"י הזה, נפלא. אבל זה רק דבר אחד. אבל האהבה נובעת מרחיפת הנשמה המשכלת על הוד כללה של תורה ואור חמדתה מצוד אלוקיותה וכלליותה שהיא אור עולם ואוצר חיים. על ידי הצמאון אני מתאהב בכל התורה. זה גם מסרת מגילה בהתחלה. כבוד התורה. יותר מלימוד תורה. כבוד התורה זה כבוד תלמידי החכמים. זה יותר מלימוד תורה. כי לימוד תורה אני לומד פרט זה, פרט זה, פרט זה. כבוד התורה אני מכבד כל התורה כולה. וכל התורה כולה זה לאין ערוך. מהפרט הזה של תורה. אני לא יכול ללמוד בשיעור אחד כל התורה כולה. אבל אני יכול להתאהב בכל התורה כולה. יכול להיות לי צמאון לכל התורה כולה. ואם יהיה לי צמאון לכל התורה כולה, אז אני אדע כל התורה כולה. לא. אבל יש לי צמאון.
אז זה סימאון מתסכל. לא. לא עליך המלאכה לגמור. ואין אתה בן בכורים להיבטל ממנו. הצימאון הוא צריך להיות הכי גבוה שאפשר. צימאון שלי, שצריך שיהיה לך צימאון להיות צדיק. להיות צדיק כמו משה רבינו. להיות צדיק כמו אברהם ישראל ויעקב. איזה, מתי יגיעו מעשיי למעשי אברהם ישראל ויעקב. כמובן שבפועל אני לא אגיע. בפועל אני צריך ללמוד היום כמה שעות, וזה עוד לא הגיע. אבל הצימאון הוא חובד כל המין. אז מה, אתה מדמיין? אתה חולמני? לא, לא. זה הצימאון. התשוקה האווירית. בפועל, אי אפשר כך. בפועל צריך להיות מציאותי. יש לי צימאון ללמוד היום כל השס. אתה צודק. אבל למעשה זה לא... זה לא ילך. אלא אם כן, אני אשים כל השס במחשב, לחבר פה את החוט, ויהיה לי כל השס. אז יש להם לא יודע איפה, בסין, במזרח הרחוק, הם אומרים, אפשר להתפלל. אם יתפללו מיליארד תפילות, תבוא גאולה. זה לוקח זמן. אז מה הם עשו? כתבו את כל התפילות על גליל. ואני מחזיק עמנואלה, תפילה, תפילה. תפילה, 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 תפילה. עכשיו, עם החשמל, אלפי, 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 כשזה יגיע להם, יבין. זה לא הולך ככה. מה זה זה? תפילה. אבל בישי יש גם יהודים מתפלים ככה. כדי להספיק הרבה. אז זה נכון, יש לי צימאון לדעת כל השס. יש לי צימאון שכל עם ישראל יהיו צדיקים. מחר, היום, היום. שכל היהודים ישבורו שם. יש לי צימאון שכל המשפחה שלי יחזרו בתשובה היום. אתמול. נכון. אם אין לי צימאון כזה, אז זה לא אכפת לי. אבל אני יודע שזה לא מציאות. אז ההליכה, המאמץ, לעורר את עצמו. לפום צער האגרה, השכר הוא לפי הצער המאמץ. איך אפשר לתווך לילד אמר שהוא יש לו קשיים לימודיים, אבל התשוקה שלו והעמל שלו מאוד גדולים, בסוף הוא מגיע למבחן והוא נכשל. נכשל, אנחנו מחנכים אותו לעמל, אבל בסוף יש איזה פער מאוד גדול, איך אפשר לתווך את זה בצורה נכונה? אמרו גדולי ישראל, השאלה איך אתה מגדיר נכשל. אם הוא יתאמץ הרבה זמן ולמד, הוא לא נכשל. אבל הוא לא ידע, אז הוא לא ידע. לא מכפת לי. זה לא נקרא שהוא נכשל. אני יודע שבחברה ההישגית זה נקרא נכשל. אבל בינינו זה לא נקרא נכשל. כל היום עמלתי להבין את התוספות, ובסוף לא הבנתי. אני כישלון. לא נכון. הצלחת. הבנת, לא הבנת. זה משני. אז יש דברים, זה לא ככה. אני רוצה שמישהו יתקן את השולחן. עבדתי כל היום ולא הצלחתי לתקן 1,000 שקל. לא, שום דבר. אבל בדברים רוחניים, אם עמלתי, הצלחתי. והתפילה, לפני הלימוד, הם רצים ולא מקבלים שכר. אנחנו רצים, מקבלים שכר.
למה הם לא קבלים שכר? מה נהגה הוא יקבל שכר? אם הוא לא תיקן את השולחן, הוא יקבל שכר. אני, גם אם לא הבנתי את הגמרא, אני אקבל שכר על העמל. אבל החברה היא הישגית. באה אמא עם ילדה כיתה ג' הילדה בוכה. אמרתי, מה הפרה? אמרה, תקרא את התעודה שהיא קיבלה. מתאמצת הרבה, אבל תוצאות חלשות. ציון 5. זאת אומרת, האמא, מה רוצים ממנה? הרי הם יודעים שהיא מתאמצת. לקחתי נייר, כתבתי. תוצאות חלשות, אבל מתאמצת הרבה. ציון 10. היא אמרה, מי בשם מי אתה גודל את זה? בשם הקדוש ברוך הוא. אני מכיר. זה הכל. למה זה נקרא לא הצליח? זה נקרא הצליח. רק צריך להגדיר. מה זה נקרא להצליח? האם אתה מגדיר את זה במושגים פרגמטיים, פרקטיים, אמריקאים, או לא? דווקא החינוך החדש, המהפכה במערב, ששרובל הוא אחד מהם, קומניוס, רוסו, שרובל, פסטלוצי, מונטסורי, הוא לא כמו החינוך הישן. החינוך הישן, כמות הכי גדולה של ידיעות, איכות הכי גדולה של ידיעות. החינוך החדש, שיתוף התלמיד בתהליך קניית הידיעות והקנייה לתלמיד כלים איך לקנות ידיעות לבדו. זה קצת ארוך, אבל אחד מגדולי הפילוסופים בחינוך בארצות הברית שקראו לו, כמובן שכחתי את השם, הוא לא היה שבע רצון מהשולחנות בבית ספר. הלך לנגר. יש לך שולחן? לא, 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 לא. בסוף הגיע לנגר חכם. אמר, מה שכבוד הפרופסור מחפש, הוא לא ימצא. כבודו מחפש שולחן שהתלמיד שותף פעיל בכיתה. יש רק שולחנות שהוא יושב פסיבי ומקשיב. אז החינוך החדש הבין את זה. אבל לא הכל בנוי כך. זכיתי, כשהייתי בן 6, מורה, שיטת מונטסורי. קודם ישבה איתי שעתיים שלוש, דיברה איתי, להכיר אותי. מה אני טוב, מה אני לא טוב, מה אני אוהב, מה אני לא אוהב, וכן אחר. הגעתי לכיתה. היו על הקיר קופסאות עם דפים, קרטסות, אחת שתיים, חשבון, לשון, תתים, ודף, חשבון, כרטיס 14, לשון, כרטיס 2, עם ישראל, כרטיס 4. זה בדיוק הכרטיס ברמה שלי. כי אם ייתנו לי כרטיס קשה מדי, אני לא אצליח, יהיה מתוסכל. כרטיס חלש מדי, יהיה מתוסכל. אני אהבתי חשבון. כרטיס, לוקח, פותר, מכניס, תגלין, ורצה. לשון לא אהבתי. המורה היא נושא ונותן בסדר. התיישבת מולי, אומרת לי, אתה לא עושה חשבון, לשון. לא, אני לא אוהב. בוא, אני אעזור לך. חשבון היא לא צריכה לעזור לי, אני יותר טובה ממנה. אבל לשון. אז היא יושבת איתי, עוזרת לי. כרטיס 2, כרטיס 3, כרטיס 4.
מורה מונטסורי. בארץ זה לא קיים. זה לא פשוט. בשביל להצליח צריך 4 תנאים. צריך מורים מוכשרים לזה. הורים מוכשרים לזה. ולהגיד מה אני מעלה שם? ילדים מוכשרים לזה, מכינים אותם לזה. וציוד לימודי, software, hardware, זה לא קיים. יש כמה בתי ספר עם קצת פה, קצת שם. מדי פעם אני פוגש איזה משוגע, איזה משוגעת, שרוצים להקים פה בתי ספר מונטסורי. ואני אומר, כן, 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 אני אעזור. אבל הם לא מצליחים. פעמים אני פוגש עוד משוגע, אני עושה שידוך בין שני המשוגעים. הם לא מצליחים. אלא יושבים, המורה, המדום, המדור. אני אומר, צד, אין צבאי, אין צבאי. וזה, תראו פה. יש מקום אחד בשיטת מונטסורי, הישיבות, נכון? אומנם אין כרטסות, אבל יש דברים, אדם הוא לומד, לוקח, מחזיר, לוקח, מחזיר, לבד, הוא מאושר. יש נושא ונותן, אני לא מבין, אני שואל אותו, נכון? ככה זה הישיבות. אבל אין אוניברסיטאות כאלה. בתי ספר יש. היו מקומות, לא הייתה ברירה. נגיד, באמריקה, במערב הפרוע. כפר קטן. כל הכפר 10 ילדים. מכיתה א' עד כיתה י"ב 10 ילדים. שייסו באוטובוס של המועצה לעיר הסמוכה. אין אוטובוס, אין מועצה, ויש אינדיאנים בדרך. יערבו אותם. אז היה בית ספר, כיתה אחת, מגיל זה עד גיל זה. One room school. One room school. אז אין ברירה, אי אפשר לתת שיעור. אז אימצו כיתת מונטסורי, ולמדו באותה כיתה, מכיתה א' עד כיתה י"ב. והמורה לפעמים היה עושה פעילות מגבשת. ולמדו. וושינגטון, נשיא ארצות הברית, הוא למד בבית ספר כזה, one room school. כשהגעתי למושב קשת, אמרו, צריך להקים פה בית ספר, יסודי. אמרתי, גם יש ילדים. אמרו לי, 10 ילדים. כיתה, באיזה גילאים, א' ב' ג' ד'. אמרתי, אפשר. אפשר. אבל צריך למצוא מטורף. מצאתי בקצרין מטורף אחד. ירחמיאל שקט. שהקים הרבה בתי ספר, למד. נסעתי אליו, אמרתי, אתה מוכן? אמר, אני מוכן. לקח את המשימה. היו 2 כיתות, א' ב' וג' ד'. בכל כיתה 5 ילדים. עם מחיצה באמצע. בנות, בנים. מחיצה. לא, מחיצה גבוהה, מחיצה. אמר, אני צריך מורה. ניצאתי לו, הצאתי לו. זה! אמרתי, למה בחרת אותו? יש לו אש בעיניים. אני בוחר. והוא הצליח. בבית הספר הצליח. עכשיו יש כבר 200 ילדים, יש לו שהוא לא יודע כמה, מאוד. אבל היה אפשרי. זה לא 10 ילדים, זה לא כיתה א' עד י' ב', זה א' ב', זה מדרגות, בקדושה. אז, וזה ה-one room school, הוא בנוי על המאמץ של התלמיד. לומד לבד, עם חברותה, בלי חברותה, לא בלי. והוא אוהב את זה, והוא מצליח.
לכן, ודאי. הצליח, לא הצליח. זה כתוב בספרים של גדולי ראשי הישיבות בדורנו. כי אותה שאלה יש לתלמיד ישיבה. מתאמץ, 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 לא מבין כלום, מתוסכל, לא הצלחתי. הצלחת. כי התאמצת, זה מה שרצית. אפילו בגמרא לא כתוב מה ההלכה, נכון? שוברים את הראש שלושה עמודים מההלכה, ולא כתוב מההלכה. זה נדיר שכתוב בגמרא מההלכה. וכשכתוב מההלכה, אומרים הראשונים, זה לא המוראים, זה תלמידיהם, רבנן סבוראי. יום אחד ישבתי פה, נתתי שיעור בעיון, נכנס בן אדם. הקשיב, חמש דקות האחרונות. בסוף אומר לי, נו. מה נו? אז מה המסקנה? אמרתי, אני לא יודע. מה, אתה נותן שיעור שעה ואתה לא יודע מה לך? לא יודע. הרמב"ם אומר ככה, רש"י אומר ככה. אז בשביל מה אתה מלמד שעה שלמה? ולך אין דעה אישית? לא, אין לי דעה אישית. תסתכל עליי בזלזול. שעה אני מלמד, ולא יודעים מה המסקנה, וגם אין לי דעה אישית. חנון אחד, אין לו דעה אישית. אבל אם אותו כלל של אדם למד לולד בשביל תורה, זה גם על מי שרוצה לעשות מצווה, או שאם המצווה לא עשה בפועל, בגלל מישהו... ודאי צריך לעשות את המצווה, אבל חז"ל אומרים שמי שרצה לעשות מצווה ונאנס, מעלה עליו הכתוב כאילו עשה, הוא נאנס, לא יכול לעשות. הוא רצה ללכת לבקר חולים, והאוטובוס התקלקל באמצע, והוא לא הגיע. אבל הוא יתאמץ. המאמץ שווה יותר מהתוצאה. זה... כשהיה לי זמן, היה לי זמן, התחלתי ולא סיימתי, לכתוב ספר על דילמות מוסריות. לשבור את הראש על הדילמה זה יותר חשוב מלדעת את התשובה. דילמה של הקרון, טרמווי. הרכבת איבדה את הבלמים, מתפרצת בפסים. יש חמישה אנשים עובדים, היא תדרוס כל החמישה. אבל יש אדם שעומד על יד המסוף. הוא יכול להטות את הרכבת על קו אחר. אנחנו קוראים לזה מסוף, לא מסוף. רציף. מה? רציף. מה? רציף. לא. הדבר שמחרים. כמו מתק. מה? כמו מתק. כן, שכחתי אפילו מתק. אבל שם יש אדם אחד. מה עדיף? שחמישה אנשים יערבו? אבל אני לא מתערב. או אחד נהרג, אבל זה אני הרגתי אותו. זה שאלה כבדה מאוד. מאוד כבדה. תגידו, אבל זה לא מציאותי. לא נכון. פתאום זה נעשה מציאותי עם רכב, עם נהג אוטומטי. נכון? זה כבר קיים. צריך לתכנת אותו. יש פה תאונה, אנשים זרוקים על הכביש, לשנות את המסלול ולהרוג אדם אחד פה, או חמישה פה. פתאום זה נעשה מציאות. זו שאלה כבדה. יש על זה גם חזון איש, לא כולי. החזון איש זה לא על אוטו, זה על חיצים, אותו דבר. החץ הולך להרוג חמישה אנשים, מסית. מסות. מסות. עשו ניסויים עם בני אדם. אמרו, תראה, אתה תהיה מכוון רכבות. אתה יושב פה מול מחשב, יש רכבות. תעשה ככה, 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 ככה. המדריך מדריך אותו. והמדריך יוצא לרגע. ואז הוא רואה על המסך את הדבר הזה. זה לא אמיתי. אבל הוא לא יודע שזה לא אמיתי.
והוא מחליט מה שהוא מחליט. אחר כך הוא על סף התמוטטות. לא יודע, אני יודע, זה מדריך. סתם. זה לא היה. זה מדריך. על סף התמוטטות. אז פעם ראיתי ביוטיוב שאירו את זה לילד קטן. יש לו רכבת. ניהו, ניהו, ניהו. פה חמישה. ופה אחד. מה אתה עושה? לוקח את היחד, שם על החמישה, פלאץ' כל השישה! זה הפתרון שלו. אז לשבור את הראש על השאלה הזאת, זה יותר חשוב מעצם התשובה. ואם הוא שבר את הראש, יש גם הדילמה של אדם השמן. הרכבת איבדה בלמים, מתפרצת, תעבור חמישה אנשים. יש איש שמן נשען על הגשר, מתחת עובת הרכבת. אם אני מפיל את האיש השמן, הוא נופל על הפסים, עוצר את הרכבת. מפיל את האיש השמן? מה, אתה מטורף? אתה תהרוג אותו? ומה זה שונה מהמסות? אותו דבר. רק פחות אלגנטי. ההבדל הוא הבדל פסיכולוגי, כי עקרונית זה אותו דבר. אבל הרבה אנשים אומרים מסות על האחד, והאיש על הגשר אומרים לא, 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 לא להפיל אותו. למה? זה אותו דבר. זה לא אותה הרגשה. אז מה ההרגשה? אז ככה כתבתי ספר דילמות. חשבתי שיהיו 100, כבר הגעתי ל-150. אני מקווה שנמצא זמן. יש דילמות אמיתיות, לצערי. דילמות שהיו בשואה. אוי ובוי. קשות מאוד. אז לשבור את הראש, זה יותר שווה. אחותי גנבה בסופר. אני צריכה לגלות לסופר שהיא גנבה או לא? נכון, זה דילמה. אבל זה אחות פלוס. היא סיפרה לי שהיא גנבה. נכון, נותנת לי אמון. זה גם דילמה. לא קריטית כמו הרכבת, אבל יותר מציאותית. קיצור. עד כאן היום. Thank you.